שר התחבורה בצלאל סמוטריץ', בוקר טוב לך, אדוני. בוקר טוב, חברים. איש ימינה. אכן. אתם בסכנה? אנחנו לא בסכנה. נתניהו מחסל אתכם? נתניהו מבקש לחסל את הציונות הדתית. הוא יודע שהיא היחידה שתאתגר אותו ביום שאחר. אז למה אתה ממליץ עליו? שתונח. למה אתה מתחייב כבר עכשיו להמליץ עליו, אם אתה יודע שהוא יושב עם מטרה על המצח שלך? מכיוון שהוא היום מועמד הימין היחידי להרכיב את הממשלה הבאה, אנחנו רוצים ממשלת ימין. אנחנו רוצים שממשלת הימין לא תהיה רק בכותרת, אלא גם ניצוק תוכן אמיתי אל תוכה. בראש ובראשונה לקדם את הסיכון שבתוכנית טראמפ, ושאלת השאלות מבחינתי זה מדוע ראש הממשלה איננו מסתכל למצלמות, ובמקום לקרוא לא להצביע ימינה, מסביר לציבור הישראלי מה יקרה מחוץ לאותם גדרות של יישובים שעליהם הוא רוצה להכיל את הריבונות. הרי הוא לא היה מכריז על החלת את הריבונות, אלמלא הוא היה מתואם עם הנשיא טראמפ, אלמלא הוא היה מכיר גם את הצד השני של התוכנית. שאלה אם זה תעלול בחירות. והחשש הגדול. לא, לא. הייתי מאוד רגוע אם זה היה תעלול בחירות. אבל הפחד שלי שהצד השני של החלת הריבונות, ושימו לב שנתניהו מדייק במילים על היישובים, זה שבכל המרחב שמסביב ליישובים, תהיה טבעת חנק גדולה שתהפוך למדינה פלסטינית. הוא התקדם, מנוכחות צבאית, הוא אומר החלת ריבונות. אבל עוד פעם, מורן, רק על היישובים, זה חלק קטן מאוד מהשטח, ואם על רוב השטח, לוקחים את עזה, מכפילים פי 20 ומקימים מדינת טרור בלב תל אביב, אז תושבי כפר סבא ורעננה צריכים להתחיל לחפש מחסות בתוך 15 שניות מהמרגמות שירו עליהם, השר סמוטריץ', אתה כרגע מתאר תמונת מצב. אני אומר לנתניהו, תעמוד מול המצלמה, אתה עושה את זה כל הזמן. אבל אתה מתאר לנו תמונת מצב. אתה טוען שהמפה שאנחנו הפצנו לא נכונה, תגיד מה המפה שלך. אומר גורמי בבית הלבן גם אומרים שאתם לא מדייקים. אז לא מדייקים, אז אני מוטרד מאוד, אם אנחנו רק לא מדייקים. מה קורה מחוץ ליישובים? ככל שתוכנית טראמפ כוללת הקמת מדינת טרור בלב ליבה של ארץ ישראל, שתסכן את ביטחונה ואת קיומה, אני מצפה מנתניהו לומר משהו. את זה לפני הבחירות. כרגע, לפי מה שמתאר, ונראה לי ששנינו שומעים את אותו הדבר, מורן, בני גנץ הוא יותר קרוב אליכם מאשר בנימין נתניהו, כי סיפוח ולא הסיפוח חלקי ולא על מרגמות ולא על מפות. נתניהו יהיה ראש ממשלת ישראל הבא. אבל אתה אומר שהוא מחסל אתכם, את הציונות הדתית, הוא מסכן את מדינת ישראל וכדומה וכדומה. אז תסביר לנו את הלוגיקה שאנחנו לא מצליחים להבין, ושמע, ביחד אנחנו כבר די זקנים בביקצוע. אין לך שערות לבנות. יהיו. עוד לא כמו לי. אל תדע. אז תסביר לנו את הלוגיקה שלכם. אני מסביר. נתניהו יהיה ראש הממשלה הבא. השאלה היחידה היא, האם הוא ייקח את אהוד ברק, כמו שהוא לקח אותו ב-99. האם הוא ייקח את ציפי לבני או את סתיו שפיר, אחות התאומה שלה, כפי שהוא לקח אותה, מינה אותה לשרת משפטים, מינה אותה שאחראית על המסע ומתן הפלסטיני. השאלה היא, האם תהיה ממשלת שמאל בראשותו של נתניהו, או ממשלת ימין בראשותו של נתניהו. ואת זה תקבע תשובה אחת בלבד, אתה יודע אותה מצוין, כמה אנחנו... ברור, אוקיי, אני רוצה לשאול אותך, אתמול מכנסת איילת שקד מסיבת עיתונאים ומדברת על שרה ויאיר נתניהו, ואני שואלת אותך, למה לא לקרוא לילד בשמו? למה להגיד סביבתו הקרובה של נתניהו, איבה אישית? בואו, תגידו, שרה נתניהו רוצה לחסל אותנו. אני שואל כל אחד מן הצופים שלנו עכשיו, מדוע נתניהו? שמפריח את הספין על המפלגה הגדולה, ואתם והצופים הרי יודעים שזה לא היה ולא נברא, מה שקובע זה גודל הגוש, הנשיא ירכיב את מלאכת הטלת הרכבת הממשלה, על מי שיהיו לו הכי הרבה ממליצים, ויהיה לו הכי הרבה סיכוי להרכיב ממשלה. אין שום קשר לגודל הממשלה. ולעצם השאלה. אבל אם הוא צודק, אז למה הוא עומד מול המצלמות ואומר אל תצביעו ימינה, ולא עומד מול המצלמות ואומר אל תצביעו ש"ס, הרי יש עשרות ומאות אלפי מצביעים פוטנציאליים. זו איבה אישית שמנהלת אותו? יש מאות אלפי מצביעים מסורתיים שנעים על התפר שבין ש"ס לליכוד. אבל תענה לשאלה, האם זו איבה אישית שמנהלת אותו? האם רעייתו מנהלת את המערכת? זה החשש, אגב, החשש הצודק של נתניהו, שימינה תהיה גדולה וחזקה ותאתגר אותו בכל תחום, אידיאולוגי, מדיני, ביטחוני, כלכלי ובעיקר ביצועיסטי. אני חושב שאנחנו היינו השרים הביצועיסטים ביותר בקדנציה החולפת. יש לך משהו טוב להגיד על מר נתניהו? יש לי המון דברים טובים לומר. לא, כי כרגע אנחנו שומעים שאתם יותר טובים ממנו, יותר חזקים ממנו, יותר ביצועיסטים ממנו, יותר ציונים ממנו, יותר כל דבר אחר ממנו. עטילה נתניהו, ראש ממשלה טוב, הוא מדינאי דגול, יש לו המון זכויות. שמנסה לחסל ומפחד בעיקר. הוא הביא את מדינת ישראל למקומות מאוד מאוד טובים. אבל... נתניהו מפחד מסמוטריץ'? נתניהו מפחד מהציונות הדתית שתהיה גדולה וחזקה ותאתגר אותו. חד משמעית, הוא רוצה שקט, דרעי לא יאתגר אותו, ליצמן לא יאתגר אותו, אתה יודע מה? ובמה אתה רוצה לאתגר אותו? מר סמוטריץ', אתה רוצה להקים פה מדינת הלכה, בית מקדש, בית ספר לנבואה. זה מה שאתם מבטיחים לעם ישראל, לציבור בישראל? אוי, נו, באמת, בוא, 24 שעות לפני הבחירות, בוא לא נהיה דמגוגים. סליחה, זה מה שאתם הבטחתם במערך החודשיים האחרונים. לא היה ולא נברא, תשאיר את הספינים הרדודים האלה למתחרים שלנו, לברק שהיה כאן קודם, לכל מיני אנשים שמפריחים סיסמאות. אנחנו רוצים להיות שם. כדי לוודא שנתניהו לא מקים מדינת טרור,
בלב ליבה של ארץ ישראל, יום אחרי הבחירות. זו המטרה היחידה שלכם. אני חוזר ואומר לנתניהו, יש לך עוד יום שלם עד הבחירות, תעמוד מול המצלמות ותגיד מה יקרה מחוץ לשטח היישובים. מדוע אתה לא מכיל את הריבונות על כל השטח של לפחות של שטחי C, ולאפשר התפתחות להתיישבות, ובעיקר כדי לא לסכן ביטחונה של מדינת ישראל. נתניהו ניצח, יש לו ממשלה, בצלאל סמוטריץ' הוא שר, תחבורה בעזרת השם, משרד נהדר, מרתק, אגב, לא חלמתי מעולם להגיע למשרד הזה, התאהבתי בו. טוב, בן גביר לקח את המשפטים, אז לא נשארה לך ברירה. איילת שקד תהיה שרת משפטים, אני אהיה שר תחבורה בעזרת השם, התאהבתי במשרד. שישה מנדטים? יכולת ביצוע יוצאת מן הכלל. בצלאל, עם שישה מנדטים כל המשרדים אצלכם? בורן, זו בדיוק השאלה. נתניהו רוצה אותנו בתיק המדע והחלל, ואולי לתת לאיילת שקד את יושבת ראש ועדת הקליטה. חשוב, טוב. אנחנו רוצים להיות גדולים. אל תזלזל, קליטה היום, תיק הקליטה הוא תיק יקר. אנחנו רוצים להיות בעמדות מפתח משפיעות כדי לעשות טוב למדינת ישראל. טוב לאזרחי ישראל. נשמע, אתה נשמע כמו באנר. תגיד, איך יכול להיות שהקהל שלכם לא נאמן לכם? קריאה אחת של נתניהו שתיכנסו מתחת לאלונקה וכולם נוערים אחריו. שאלת את אחת השאלות הכי חשובות. הציונות הדתית היא ציבור אידיאליסטי. ציבור אידיאליסטי שתמיד מקריב את עצמו ונכנס מתחת לאלונקה. לא, זה לא הקרבה, זה כמעט התמגרות. אולי זה אי אמון בכם. אני אומר לכם, חברים, אין לכם איזה אלונקה אמיתית להיכנס מתחתיה. נתניהו יהיה ראש הממשלה, הוא כבר המפלגה הכי גדולה, וגם אם לא, מה שקובע זה גודל הגוש. אני אומר לכם, אל תלכו להצבעות אסטרטגיות ותעשו חשבון, אולי אם נצביע לעוצמה אז הם יעברו, הם רחוקים עשרות אלפי קולות מאחוז החסימה. אין דבר שמאיים עטילה היום יותר מכל על שלטון הימין, מזריקה. אין ארבעה מנדטים של, של בן גביר וחברה, והם לא היו שם. עשרות אלפי קולות מפרידים, הרי ביחד. בואו נעשה חשבון פשוט. בית יהודי, איחוד לאומי ועוצמה הבאנו 159 אלף קולות. מאיפה הם יביאו 140 אלף קולות לבד? לא היה ולא נברא ולא יהיה. אין דבר שמאיים יותר מזריקת אלפי קולות, אחרי זה מה שקרה לנו. למה לא חברתם אליהם? למה לא נתתם את מה שהם ביקשו? כולם מקום 50 הם ביקשו. זרקנו עשרות אלפי קולות לפח, עם אולי אפילו מאות אלפים, עם זהות והימין החדש שלא עברו את אחוז החסימה, ולכן אין היום ממשלת ימין טובה, נהדרת, שהייתה עושה רק טוב למדינת ישראל בכל מישור, בתיקון מערכת המשפט, בביטחון, בהתיישבות, בחינוך, בזהות היהודית של מדינת ישראל. אין ספור דברים שרוצים לעשות, ובשביל זה צריך למצוא את הכוח. תראו, בציבור הישראלי יש רוב לימין. ככל שתוצאות הבחירות ישקפו את הרכב האוכלוסייה, תהיה ממשלת ימין, כולם חייבים לבוא להצביע, רק למי שעובר אחוז חסימה. אוקיי, אסף סמוטריץ', תודה רבה לך, אדוני.